היי, זה מוטי. דיברנו בקשר לדירה. תגיד, איפה אמרת שזה? אוקיי, סבבה. לדעתי 3-4 דקות אני שם, אני ממש בסביבה. שיט! אוקיי, אז אני חושב שאני כאן. כן, אוקיי. מוטי! ערן? בוא תעלה, זה קומה ראשונה. אוקיי. סליחה? למעלה. מוטי, מה העניינים? בסדר. בוא כנס. אז כמו שהבטחתי לך, רצפה מצוירת, 70's. יש לך פה איזה פאקינג 3 מטר גובה. 3 מטר? 3 מטר. וואו. אחי, זה באוס אורגנל. והשוס האמיתי, בוא תראה. וואו. סקייליין של תל אביב. להיות בתל אביב, להרגיש במנהטן. עזוב אותך מה שקורה למטה. תסתכל קדימה. זה המוטו שלי. לזה אנחנו תכלס עוזבים. לאן אתם עוזבים? לניו יורק? גבעתיים. הלו. אני יכול להיכנס לשירותים שלי? קומה ראשונה, כן. אזור בטוח לגמרי, אני אומר לך, מה סורגים? צריך סורגים כאן? חייך. אני מסתובב ערום בבית. כן. שכנים, סבבה, אחלה שכנים. כן. יש לך למטה, חבר'ה, צעירים, סטודנטים. כן. לא יודע מאיפה הם, אבל סטודנטים. נו מוטי, מה אתה אומר? למעלה. לא, בלילה יותר בטוח מביום. יותר בטוח מביום, אני אומר לך. גם ביום בטוח. מה אתה מפחד, תגיד לי? איפה היית בצבא? יופי של דירה יש לכם כאן. באוהאוס. האמת שזה הסגנון האהוב עליי. תודה, אבל זה לא בדיוק באוהאוס, זה הסגנון הבינלאומי. לא היה לי מושג שיש הבדל בכלל. בסדר, הרבה אנשים מתבלבלים. האמת לא נראה לי שרואים את זה מכאן, מבחוץ, אבל הבניין הזה הוא בניין לשימור. וואלה? כן. בשנות ה-30 גרה כאן משוררת, חביבה בלומברג. בלומברג? יחד עם בעלה, הוא היה עורך דין, וממש בחדר הזה היא רצחה אותו. מה, ממש כאן? קצת חם פה, לא? נפתח את החלום. מה, זה תמיד כזה רועש? מה שאתה שומע עכשיו זה שיא הרעש. נו, מה אתה אומר? האמת היא שאני לא יודע, זה ממש דירה יפה והכל, גם יש לה היסטוריה נורא מעניינת. עוד פעם התחלתי עם השטויות שלך. אל תשים לב לליאור. תתחתני איתי. מה? מה? תירגע, זה השכם ממול. טוב, תראו, האמת שזאת אחלה דירה, אבל נראה לי שאני צריך קצת לחשוב על זה, אוקיי? אמרתי חמוד, אין לך מה לחשוב, בן אדם, כאילו, אתה יודע, עוד רגע מישהו יחטוף אותה. חבל, אני רוצה שתהיה פה, אתה נראה לי בחור נחמד. תירגע, תקשיב. לדירה הזאת יש אחלה קרמה, אתה נכנס רווק ואתה עושה בזוגיות. אני אחשוב על זה, טוב? מה יש לך לחשוב? עוד פעם אחת אני שומע על אביב הבלומברג הזה. עמק. זה מוטי, האמת שאני פה ממש מחוץ לדלת שלכם. מוטי. בוא, תיכנס.